יום רביעי מישהו יצטרף, לא יודע אם עכשיו זה יקרה. בקיצור, צריכתי לומר שאני רוצה היום להספיק שני דברים. דבר ראשון זה... צריך אותי פה, צריך אותי פה, אני היחיד שדבר. זה לחדד את הנושא של צבא באינטגרל, לומר שזה יותר כללי, אבל שוב, באיזושהי זווית מאוד טכנית. ובשלב השני אני רוצה לדבר מההתחלה ועד הסוף, נחוף לחוף מה שנקרא, כמו שאכן אנחנו נספיק, על הסיפור של אינטגרציה של פונקציה רציונלית, שבר חלקי שבר. זה תהליך שהוא בסופו של תהליך מאוד טכני, אבל הוא לוקח זמן, אז אני מקווה שנספיק לתאר פה את הכל, כולל דוגמה, אם לא, אז כפרה אחרונה, נמשיך את זה פעם הבאה. אבל אם נספיק לשני הדברים באמת בשעה וחצי הזו שיש לנו, כבר שעה 27, אז אנחנו יכולים להיות מרוצים. אז אני רוצה לדבר ככה על צבא באינטגרל. בצבא. אז הנה סתם, אם הייתם בתרגול, אז הרעיון שנאמר שם זה, אם אנחנו מזהים איזושהי פונקציה ואת הנגזרת שלה, אז בואו נחפש להציב את t להיות הפונקציה, כדי שהנגזרת תסתדר. אני רוצה לתאר פה משהו קצת יותר כללי, בסדר? עכשיו באופן כללי, נניח שבאינטגרל יש לנו ביטוי של x שנסמן ב-f של x, אח של x, f של x, ואנחנו רוצים להחליף אותו באיזשהו ביטוי של משתנה אחר. איך נקרא למשתנה האחר? חבר אמיתי, אין ספק שנסמן, בוא נגיד ב-gt, כמו הדרגון בול שהוא לא קנון. עכשיו, שאלה איך אנחנו עושים את זה בשביל מחיר, או יותר דיוק, מה המחיר שאנחנו משלמים. זה לצורך הדוגמה. לצורך הדוגמה, זה גם תראה שאתי בהרצאה הרגילה, הרצאה מספר 2, זה גם בשיעור הבית, בגלל זה עשיתי אותו שם גם. בואו נתבונן באינטגרל הבא. יש לי אינטגרל, יש שם לשורש, אם אני לא טועה, של 2 פחות x בריבוע. בסדר, משהו כזה. עכשיו, מה, או אפשר לעשות x ברביעית של המחשה, לא כזה קריטי. מה היינו רוצים שיקרה פה? היינו רוצים שהשורש ייעלם, כן? וכדי שהשורש ייעלם, שווה לעשות איזושהי, או אפילו, יש פה אחד, אם אפילו אחד, זה שתיים. עכשיו באינטגרל הבא, אחד פחות, אם היינו מציבים, למשל, במקום הביטוי של x, איזשהו, לא יודע, סינוס t, אז היינו מקבלים שורש של 1 פחות סינוס בריבוע. במקום 1 פחות x. שזה כמובן לפי זהויות שורש של קוסינוס בריבוע, בתרגול האחרון גם היו זהויות, עוד ככה הבנתי, וזה קוסינוס. תגידו לי, מה, שורש של בריבוע זה ערך מוחלט, ואינטגרל לא מסוים זה פחות דחוף לי. כל עוד אפשר לחשב את האינטגרל, אז אנחנו מרשים לעצמנו לפלטות כאלה קטנות. נגיע לאינטגרל מסוים בפעם הבאה, זה משהו אחר. ואז אינטגרל שקל לחשב. כלומר, היינו רוצים להציב פה x שווה סינוס של t. בניגוד למה שבאמת היה בתרגול, לפחות אם הוא אכן עשה את המערך, אותו אדם היסטורי, עשה את המערך שאני עשיתי, שיש בו בעיקר t שווה ביטוי של x. פה זה משהו הפוך. כל ביטוי שאתם רוצים להחליף של x, דווקא אם היה x בחמישית או שורש x, אנחנו רוצים להציב במקום שורש x, r טנגנס t. לא יודע, רואים, מסתכלים על האינטגרל, נראה לכם זה יעזור. אז איך עושים את זה באופן כללי? אז השאלה היא כזו. איך עושים זאת? אז בגדול, אם מציבים g של t במקום f של x, את dx כביטוי של dt, מקבלים מהמשוואה הבאה. עכשיו, אני לא פה בשפה הטכנית, בא בדיוק מסמן dx dt, זה פחות קריטי לי עכשיו, מפאת קוצר הזמן. הנגזרת של f לפי x dx, זו הנגזרת של g לפי t dt. ספציפית, זה המקרה שראית באמת, במקרה שבו מציבים t שווה איזשהו ביטוי של x, כלומר g של t זה t, אז מה הנגזרת של g? הנגזרת של t זה 1, ואנחנו מקבלים שהצד הזה הוא פשוט שווה ל-dt. עכשיו אני לא סימנתי אותו, שהצד הזה
פשוט שווה ל-DT. כלומר שיש לנו DT שווה F tag X DX, בלי ה-G שברח לי פה. זה כאילו הסיטואציה הקלאסית שרואים. אני שנייה ארשום את זה אולי בצבע אחר. איזה צבע אתם רוצים? אוקיי, מה שאמרתי קודם, כחול פעם הבאה בלא נדר, תזכיר לי אבל. זו הסיטואציה הקלאסית, הופה הקלאסית, והנפוצה. מזהים, משחק אני קורא לזה, הכל במרכאות, הכל בצבע אחר. כי אמרנו איזה סוג ידע אנחנו רוצים לרכוש בהרצאה הקודמת. לא יודע לפתור כל אינטגרל מיד, גם אני לא. יש כאלה שגם לא פתירים, הדגשנו וגם ראינו בוולפרם. אלא אני אמור לדעת לנסות משהו. לא להיות עובד העצות, שזה גם משהו. משחק בין פונקציה לבין הנגזרת שלה, ונציב t במקום הפונקציה הזו. סתם של הדוגמה הפשוטה, בואו נסתכל על האינטגרל הבא. האינטגרל של 3x. בדיוק, אוקיי, אני רוצה, אני גם אחזור אליו בשחור. מקווה שנוכל לחשב את האינטגרל. כן, המטרה של הצבא, כמו חלקים וכל שאר הדברים, היא לא לקבל ישר את הפתרון, אלא להביא אותנו לאינטגרל אחר, שאותו אני אצליח לפתור יותר טוב. לא, זה בשורש. עכשיו שורש, אז הוא סוגר אותו. עכשיו אני אעשה דוגמה ממש דומה לזאת, אולי ממש לזאת, עוד שנייה, אני רוצה כאילו להזכיר לכם, בכל זאת אולי בקצרה, מה סטייל הדוגמאות שכן הופיעו בתרגול, אז סתם, לא יודע, 3x בשלישית, אי בחזקת x בריבוע dx, כן, ואת האינטגרל הזה, אם אני רוצה לחפש כאן משחק בין פונקציה לבין הנגזרת שלה, אז קודם כל אני יכול לחפש את ה-e בחזקת, אבל אם כל זה יהיה ה-t, כל ה-e בחזקת, אז מה יהיה ה-dt? גם e בחזקת. גוזרים e בחזקת, מקבלים e בחזקת, אבל יש לי פה רק e בחזקת פעם אחת, אני צריך לבחור את הפונקציה t, נגיד להיות ה-x בריבוע. מה הנגזרת של x בריבוע? 2x. אנחנו יודעים שה-2 או ה-3 שמופיע פה, בתור מספרים קבועים, הם לא כאלה מהותיים לנו באינטגרל. חסר קבוע, אני אשים קבוע. אכפיל ואחלק אם צריך. הבעיה מתחילה כשהחזקות ישנות או משהו כזה. אז את האינטגרל הזה אני יכול לרשום באופן הבא. קודם כל 3, שיהיה החוץ אלמנטי בכלל. x בריבוע כפול e בחזקת x בריבוע כפול x. אנחנו עובדים חוקי חזקות. עכשיו אני מזהה פה שיש לי את x בריבוע לעומת הנגזרת שלה. כשאני קורא בחייתי, אני קורא לה עכשיו x. 2x, מה? אבל 2 לא מעניין אותי באינטגרל, זה מספר קבוע. אנחנו מזהים פה את הפונקציה x בריבוע ואת הנגזרת שלה. x, אין, זה 2x, אבל אנחנו לא קבועים. אנחנו תמיד יכולים להכפיל ולחלק. נקודות. ולכן נציב p שווה x בריבוע. נקודה הזו רציתי לשים. במהלך הסמסטר הזה המחשב מאוד הידרדר קוגניטיבית. אני כבר יותר מ3, אני צריך חדש. זה שלנו p שווה x בריבוע. כך dt זה 2x dx, הנגזרת שלו כפול dx, כמו ששוב רשמנו פה, ולכן x dx זה חצי dt. אתם רוצים לקחנו את שני האגפים פה וחילקנו את 2 ונקבל את האינטגרל שלנו בתור אינטגרל פתיר. תראו איך הוא יהיה פתיר, לא מיידי. זה אני גם לא מבטיח, אמרתי גם בשבוע שעבר. צריך לעשות 2-3 פעולות כדי להגיע לאינטגרל. לג'יט, מאוד לג'יט. אבל תמיד, סליחה, תמיד אינטגרל יהיו פתירים בזמן סביר. זה כאילו t חבר אמיתי, וזה e בחזקת t חבר אמיתי. זה מסתדר לך, נכון? כן. כל המזרוב הזה זה חצי dt. ה-X, אני כאילו סוג שמקריב אותו קורבן,
ביחד עם ה-DX כדי לזמן את החצי DT. אז טוב, חצי אני יכול להיות בחוץ, זה 3 חלקי 2, האינטגרל של T היא ב-T DT. לא אינטגרל מיידי. אבל ככל שאני זוכר, ואני לא זוכר טוב כל כך, זה הדוגמה הראשונה פחות או יותר שבה התחלנו את האינטגרציה בחלקים. פולינום כפול מעריכית, לא יודע איך להתקדם מפה. לא אינטגרל מיידי, אבל פתיר. פולינום כפול מעריכית, ולכן בחלקים. שוב, תקנו אותי אם אני טועה, יכול להיות לבדוק את זה, לא אני, לא אתם. עשינו גם ביום רביעי, כתבנו את זה ככה על המחשב. נראה לי זה, כי בערך שלנו הגיע, נכון? השלמת מילואים מספר 1. הוא מסודר. כן, התחלנו עם זה. x בחזקת x כפול y בחזקת x. יצא מה שיצא. בסדר, לא זאת אומרת יצא, אני לא זוכר בעל פה כמובן. x כפול y ב-x פחות y ב-x. עשינו את הדוגמה הזאת. עשינו את הדוגמה הזאת בשיעור הקודם. קיבלנו שווה ל-t e ב-t פחות t ועוד c, כמובן פחות e t, נכון? כדי שיש שם נגזרת שמאפסת אחת השנייה. מה בסוף זה חשוב? נחזור למשתנה המקורי. ואז מקבלים שהאינטגרל שאיתו התחלנו שווה ל-1 וחצי כפול x בריבוע, e בחזקת x בריבוע, מינוס e בחזקת e, זה בבא, זה גמלה, מינוס e בחזקת x בריבוע, ועוד קבוע. זה הקבוע. לא דחוף להכפיל אותו באחד וחצי, כמו מכן זה נשאר קבוע, אבל זה מישהו כללי, זה לא עוד ספציפי, אפשר להשאיר אותו ככה בסוף. וכרגיל, ואמרנו גם בשבוע שעבר, הוא שזה לגזור ולבדוק כשמקבלים את זה, מוזמן, אבל אני לא יודע אם הייתי ממליץ. אז פה בעצם יצא לי איזו חפירה יותר כמו שתכננתי, אבל אלה הדוגמאות, לא היו מיליון כאלה, אבל לפי מה שהבנתי היו 2, בתרגול לשימוש בהצבה, מזהה פונקציה עם הנגזרת שלה, אומר טוב, T יהיה הפונקציה, מסדר את ה-DT עם הנגזרת שמה, שיהיה בסדר במבנה הזה, ומקבל אינטגרל אחר שאותו אני פותר. אבל פה מה שאמרתי בהרצאה, אני רוצה להדגיש שזה לא חייב להיות ככה, אני יכול להציב גם, קודם כל במרכאות הפוך, לא t כביטוי של x, אלא x כביטוי של t, כמו ששוב נעשה את האינטגרל הזה, אחד דומה לו ונראה לאן זה מביא אותנו, או סתם ביטוי כלשהו של x במקום ביטוי כלשהו של t ולהפך. המחיר שמשלמים הוא המחיר הזה. כמו שאמרנו, אנחנו יודעים להגיד, כן, בסוג מסוים של אינטגרל כזה שווה לעשות הצבה. אבל אתה רואה פה אינטגרל כפול מערכית, תנסה בחלקים. אתה רואה משחק במרכאות של פונקציה והנגזרת שלה, תעשה הצבה. אנחנו רוצים לזכור שגם השיטות האלה יכולות לעבוד במקומות שבהם אנחנו לא מצפים שתעבודנה, אלא רק מצפים מעצמנו לנסות אותם, מה שכבר אמרנו. אני רוצה לעשות גם את הדוגמה הזאת בשחור עד הסוף, אולי לעשות גם איזה 2 במקום 1, זה היה הדוגמה שם שבתרגיל בית, זה יותר טריקי. אני חושב, אבל שאלות על מה ששמנו פה בצוותים? אז הוא לא, אולי את הספציפי הזה, אבל מסתם הדברים דברים בתרגול. אז בואו נחזור לשחור ונעשה דוגמה. שוב, דוגמה שמבוססת על ההיא, כאילו שכבר נדע מה אנחנו אמורים להציג את זה שזה יסתדר, אבל כן טיפה נשנה אותה. איזה מספר אתם אוהבים? 10. אני שם פה 10, בסדר? אני חושב את האינטגרל של הפונקציה הזאת, כלומר זה פונקציה לגזור ואני אקבל את זאת. שוב, כמו שגם ראינו בסוף השיעור הקודם, בגלל שיש פה את ה-x בריבוע בפנים, זה הופך את הסיפור למסובך יותר. אם זה היה פשוט שורש 10 פחות x, זאת אומרת 10 פחות x בזכרת 1.5, ואיזושהי משחק של נגזרת פנימית. אבל זה לא, זה בריבוע. כבר אמרנו מקודם, אנחנו מזהים שאם יש לי משהו פחות בריבוע, אני אציב סינוס, אני אהיה קוסינוס, או להפך, אציב קוסינוס, אני אהיה סינוס, והשורש ייעלם. בדיוק, אולי זה 10, אני צריך שיהיה לי סינוס ולא את זה. אז אין בעיה, בואו נוציא את ה-10 החוצה. בהמשך לדוגמה שהתחלנו מקודם. נוציא, נתחיל מלהוציא 10 החוצה
אז האינטגרל שלנו היא הדבר הבא. אני עושה את זה לאט, כרגילי כשאני עושה דברים על גברים, בזמן אמת תרשמו ישר, כאילו יצא 10 החוצה, לא בוחן אתכם לפתיחת סוגריים או איזושהי כזה. זה שוב חשוב לזכור, קבועים באינטגרל, נחמה בועטת, אבל עדיין יש אותה, אנחנו כן שולטים בהם. לא רק במובן זה שאני יכול להכפיל וחלק, אלא גם אם לא רואה 10, יאללה, הוא בחוצה 10, עם מה שיש אני אתמודד. ומה אתה מתמודד, עוד לפני הצבא, סינוס, מקוקמוס, משהו כזה, אני יכול להגיד לעצמי טוב, אני... רגע, אני אעשה סוגריים אולי שרואים. כי הוא בתוך השורש. אבל... הבנתי השאלה, לא, אני... הבנתי לאט את השאלה. כן, כן, לא, לא הכרח כן. היה לי בראש, זה במחנה, אבל זה במחנה פה מפנים. פה אני כבר אכין את הקרקע להצבה, למרות שזה לא כזה קריטי. אפילו עושה x. חלקי 10, כל זה בריבוע. ועכשיו אני אומר, טוב, בוא נציב x חלקי 10 שווה סינוס, או קוסינוס, זה לא כזה משנה, ניתן לי את אותו העיקרון, כדי שבסופו של תהליך השורש יתבטל, או יותר נכון באמצעו. אז כעת בואו נציב x חלקי 10 שווה סינוס t. הנה אשכרה, ביטוי של x, לא x ממש, גם הביטוי של t, לא t ממש, וזה בסדר. אם אנחנו מקבלים ככה, אנחנו מקבלים ש... אני עושה את זה בכוונה באיטיות, גם בסוגריים אולי שרואים, לא אכפת לי זה בשורה, לא רואים אותה, אבל חיוורים כאלה. הנגזרת של x חלקי 10 dx שווה לנגזרת של סינוס t dt. נגזרת של סינוס t dt, כלומר, עשירית dx שווה קוסינוס t dt. ולכן נדע למצוא מפורשות למה שווה dx, יעני, להכפיל שני אגפים ב-10, לקבל 10 קוסינוס t dt. מה הכוונה? זה לא, זה השורה החשובה. אם היית אומר לי ישר את זה, כאילו, הייתי אומר לך בסדר, אני יודע שאתה יודע לגזור אותי. כן, כן, אני לא חושב שגם, לא נראה לי שהוא עובד אותו. אותו קורמת קושי נראה לי. קוסינוס הוא אולי יוציא מינוס, אבל לא נראה לי זה ישפיע יותר מדי על החישוב. זה לא, היה עובד גם יופי. אז dx שווה ככה, ואנחנו נקבל, שנייה, תיק הדביק השנה. לא, תיק הדביק והמשיך. היום איפה התחלנו. שורה מעט, אתם יודעים, מדי פעם עולים במצח וזה. שורש 10, האינטגרל, לא, האינטגרל מחוץ, 10 בואו נפגיד, של שורש 1 פחות t בריבוע, dx זה 10 קוסינוס t dt. סליחה, זה לא t, זה סינוס t. זה בהנחה שהצלחתי נכון, תראו שאני באמת הצלחתי נכון, תקנו אותי אם צריך. אני יכול להוציא את ה-10 החוצה, זה יהיה 10 כפול שורש 10, אני מתקדמים עם זה 10 בחזקת 1.5. האינטגרל של שורש קוסינוס בריבוע כפול קוסינוס t dt. טוב, בפועל, חוקי חזקות, תנו לי פה קוסינוס בריבוע. רגע, זה קוסינוס כפול השורש של קוסינוס בריבוע. אז יש כאן 10, שורש 10, האינטגרל של קוסינוס בריבוע dt. זה, שוב, למיטב הבנתי, היה בתרגול, אני אמור לשמש בזהות כזו או אחרת כדי להיפטר ממנו, אבל זהות שמתאימה, זה זהות שבגדול אני צודק לזכור. זאתי והסינוס בריבוע קוסינוס בריבוע, זה זהות של זווית כפולה. קוסינוס בריבוע... זה... אני עושה את זה בראש, אני לא זוכר בעל פה. 1 ועוד קוסינוס, 2t, חלקי 2, dt. אני פשוט זוכר את הזהות של קוסינוס 2t, ואתה גם מעביר אגף בראש. אני כבר מבוגר, עושה את זה מלא פעמים, אבל אני ככה אני עושה. וזה אינטגרל פתיר. קודם כל, ה-2 אני יכול להעיף החוצה, יהיה לי 5. שורש 10. בואו ברשותכם טיפה נזדרז, כבר נעשה את האינטגרל של 1 ועוד קוסינוס 2t. האינטגרל של 1 זה t. האינטגרל של קוסינוס זה סינוס, אבל עוד פעם.
יש לי פה גזרה פנימית, ופה זה גזרה פנימית סבבה, מספר קבוע, אז אני מחלק בה. אם סיימתי אני מוסיף C, אבל בסוף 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 אני חוזר למשתנה המקורי. סך הכל, האינטגרל של שורש 10 פחות X בריבוע, כן, שווה לדבר הזה, ואז כן, אולי באמת שווה לעשות את השורה לפני כן. אמרתי, כולי גיבור. אני חוזר למשתנה המקורי, אבל מה זה סינוס שני T? אתה יודע מה זה סינוס T? איך נמצא את סינוס שני T? כן? אז אמר פה יפה. אנחנו רוצים לחזור למשתנה המקורי מפורשות. אתה שולח לאיבוד? אנחנו רוצים כמובן, כמובן כן. כמובן כן. לחזור לחור. קורה. לחזור למשתנה המקורי. ולשם כך, עלינו לבודד את T. כיוון ש... אני אדייק יותר. פה ספציפית מופיע לי T, אז אני צריך לבודד את T למצוא למה זה שווה. אבל כאילו תיאורטית, אם בעיה, לא יודע, מלאך, קוסם, ווטאבר, אומר לי, תשמע, מתמטית, אני יכול להוכיח לך שזה שווה ל-5x. בלי לדעת מה זה T, זה שווה 5x. אז סבבה, אני רושם 5x. כלומר, המטרה היא לחזור שהביטוי הזה נוכל לבטא אותו באמצעות X. בדרך כלל הכי נוח זה למצוא את T ולהציג במקומו את הביטוי של X שמצאנו, אבל... אם התחלנו מראש עם לא כפי ביטוי של x אלא משהו אחר, אולי איכשהו התרגיל פה או שם יכול לתת לי לפרגן לי, ככה שהביטוי הסופי של t שאני אקבל, אני אוכל לחזור ממנו אל x גם בלי למצוא את t עצמו במפורש, אלא רק את הביטוי הזה. סתם, ה-t פה תוקע אותי, אין ספק, אבל סינוס, לא יודע, הייתי עושה איזה זהות או משהו, מגיע לסינוס, הייתי יכול אולי איכשהו להסתדר. מכיוון ש-x חלקי 10 שווה סינוס t, נוכל להסיק שארק סינוס השני האגפים P שווה ארק סינוס של X חלקי 10 ומכאן בסך הכל למצוא את האינטגרל שלנו יש איזה שהם משחקים שסינוס וארק סינוס מן הסתם משחקים הם ממש זה את זה מבטלים יש לי פה סינוס של שני ארק סינוס זה כבר סיפור קצת אחר עכשיו עוד בסוגר אני מתחיל להיות מוזר יש עדיין דברים שיודעים לטפל בזה, להפוך את זה לשורשים או משהו בסגנון. זה לא המקום לפלס, כמו שאמרנו, שוב, בשבוע שעבר, אבל לא בדברים חשובים לאינטגרלים. אחד מהם היה שאם סיימתי לחשב את האינטגרל, לא דוחף לסדר אותו יפה. כתמיד, זה דבר שאמרנו, ואמרנו גם היום שגם אמרנו אותו שבוע שעבר, מי שרוצה לגזור את זה ולראות שמקבלים מה שיש משמאל, אז מוזמן. כן, עשיתי פה טעות, אתם מסכים, כן כן צריך פה שורש 10 עדיף אבל עכשיו מאשר אחרי 6 PDF, נכון? אז ברשותכם, כל יושב בינתיים איזה שיר ואני אשים, אני אשים שורש איפה שצריך, כל מקום שמעתם את ה... בטח שמעתם כבר איזה חודש, ה-AI של שלמה ארצי, מחר בו דרבו? כן או לא? רק שבר אותי, באמת. אני לא מנשברים בקלות, אבל עושה שם עבודה טובה. האדם ומכונה עבדו שם ביחד, ראו את זה. לעשות את ה... כאילו, ראיתי גם אריק איינשטיין, אבל נגיד מה זה אריק איינשטיין, לקחו את המגינה של אדון שוקו, אדון שוקו, והחליפו את המילים. זה בסדר, זה כל אחד יכול לעשות, בגוזמה. מה שהם עשו שמה, זה... אני אעשה את זה אחרת, יותר לאט. זה לא מובן מאליו. הוא כאילו מציא מנגינה, וזה נשמע כמו שלמה ארצי. אני מאמין שיד אדם הייתה חלק ניכר מזה, לא רק יאיס. אם לא, אז תחיד ההתקדמות שלו. כמו שאני באמת מוחק נכון את השורש הזה, לכאן שלא צריך אותו. גם פה. עכשיו, כשאני חוזר לזה, אז אני מציב כאן שורש 10, ולכן כאן יש לנו x חלקי שורש 10, וזה כנ"ל גם פה ופה. אפילו זה יותר נחמד, במובן מסוים ממה שהיה קודם, אבל היה שורש 10 בחוץ. אבל כן, בהחלט.
אפילו לא אינטגרלים, זה חוק החזקות. קצת מרוכז יותר. שאלות והערות, תיקונים נוספים, חברים. אני בשורה התחתונה צריך פה קצת ליזום, כן? כי אני יכול לכאורה להציב מה שבא לי באיזה אינטגרל שבא לי. קודם שנה את המחיר הזה של ה-DT וה-DX. וככה הצבא, קשה להגיד שהיא כאילו שיטה, או כוח עושים, מתייחסים אליה ככה. לא משנה מה אני רוצה לעשות, אני רוצה לפתור משוואה. איך התחלנו? מה מפות? תהי חבר אמיתי. מה האוריג'ין שלו, של הסיפור הזה? ושמעים בבית ספר, וזה לא יודע, זה כיתה, ויש משוואה X ברביעית ועוד X בריבוע ועוד 1. אז הבא אומר, תציב T חבר אמיתי שווה X בריבוע. שם זה מתחיל. למה שאני אציב שם T שווה X בריבוע? כי זה יביא אותי לסיטואציה שאני מכיר, משוואה ריבועית. פה ספציפית, הצבה הספציפית הזאת הביאה אותי לסיטואציה שאני מכיר. שורש של משהו בריבוע. אני יודע שזה מבדל את השורש. יכול להיות שבאינטגרל אחר, אני צריך לחשוב על משהו בכיוון אחר לגמרי. אבל המטרה היא להבין, להסתכל ולהגיד לעצמי, אוקיי. אני יודע שאם היה לי בפנים ככה וככה, וזה מה שמותר לי לחשוב בקו שלו, כי הצבא יכול לעשות מה שבא לי, אם היה לי ככה וככה, אז זה היה מסתדר. עכשיו, זה מה זה, קווים מאוד כלליים, ולכן אני אומר, התרגיל הזה באמת הוא, כדוגמה, אמרתי זה גם, זו הדוגמה שאתה בשיעור בית הראשונים, יחסית מאתגרת. היא באמת דורשת טיפה לצאת מהקופסה. לא מיליון, זה לא עכשיו 20 שורות של, כן, 1,000 שורות קוד, אבל כן, אני צריך להבין, אני גם רוצה שור, עושה בריבוע, יש לי את הפחות הזה. זה גם בדוגמה להציב, וזה המקום להעיר שיכול להיות שהצבא מעט שונה גם הייתה עובדת. למשל, אם הייתי בוחר כל זה להציב סינוס בריבוע, או אפילו כל זה להציב T בריבוע. לא מבטיח שזה יצליח, חד משמעית לא מבטיח שזה יצליח, אבל לגיטימי לנסות. לגיטימי לנסות, וואלה, ואז זה לי בריבוע והוא יצטמצם עם השורש. כי לכן עוד פעם, אנחנו לא יודעים מה היום מראש לפתור את האינטגרל, הוא כן צריכים לצפות מעצמנו לדעת לנסות. להתמודד עם זה שלא נצליח על ההתחלה תמיד. אז שאלות נוספות, חברים. אוקיי, אני רוצה להתקדם הלאה, הזמן רב שנהנים. מקווה שנספיק תראה את הכל באופן משביע רצון. זה מה שנקרא אינטגרציה של פונקציה רציונלית. בואי לא מחכה פה לנאום, בסדר? זה הכוונה שלי. חזקות שלמות, מנת פולינומים, כן? ניסוח של מרכאות זה פולינום חלקי פולינום. עכשיו, בגדול, בגדול, מאוד בגדול, אנחנו יודעים לטפל בפונקציות רציונליות, שבמכנה שלהם יש פולינום אי פריק ממעלה שנייה או ראשונה. למשל, הדוגמאות קלאסיות. הסברתי למעלה משום. מה זה לטפל? זה לבצע אינטגרציה, כן? אני רוצה לך את זה אחרת, אבל זה מפורשות. לבצע אינטגרציה ל. כשהדוגמאות הפשוטות ביותר, הן 1 חלקי x ו-1 חלקי x בריבוע ועוד 1. האינטגרלים זה לן ו-r קטן. לכן תקבלו לקרוא לדבר הזה לן, r קטן ובלגן, כי יש עוד הרבה בדרך. לן ו-r קטנגנס. פולינום אי פריק, זה אומר שאפשר לרשום אותו כמכפלה של פולינום עם מעלה קטנה יותר. אני רוצה להדגיש את זה, אני רוצה גם ליניארית אולי זה יופיע, עם הפולינום מינימלי אופייני וזה. אי פריק, אי אפשר להציג אותו כמכפלה של פולינומים ממעלה קטנה יותר,
למשל, כמו שרשמנו, x בריבוע ועוד אחד הוא e פריק, ועוד ש-x בשלישית ועוד אחד הוא פריק. אני יודע את זה, זה איזושהי נוסחה כזאת במעלה שלישית, מהקורס הקודם אני אזכיר אותה, x בשלישית ועוד אחד, אני יכול לרשום אותו בתור x ועוד 1, רגע סוגריים נעשה שרואים, רואים יותר טוב, x ועוד 1 כפול x בריבוע פחות x ועוד 1. תפתחו סוגריים, תראו שאני לא משקר. אולי אני אזכיר שאת הנוסחאות האלה מהקורס הקודם, אני מדי פעם אבל צץ, שווה לתת על זה את הדעת. צבע טיל בחור היום, נכון? כן. לא מזיק לזכור, לא לזה יקום מפה לתואר, כן? אבל... שאלה או שתיים לאורך סמסטר באינפי, מדי פעם זה צץ הזהות הזאת. באופן כללי זה a ועוד b כפול a בריבוע פחות ab ועוד b בריבוע. וגם יש לו את המינוס שיהיה a בשלישית פחות b בשלישית זה a פחות b כפול a בריבוע ועוד ab ועוד b בריבוע. אז אנחנו יודעים לקחת פונקציות שנראות ככה ולבצע להן אינטגרלים. כמובן שלא כל פולינום אי פריק נראה ככה. והמטרה היא, אני אומר את זה עכשיו בכל מילים, כבר רשום את זה יותר בפירוט. בהינתן פונקציה רציונלית, גם כזו שלמעלה המעלה של המונה זה 7 ולמטה המעלה היא 4, איכשהו לפרק לסכום של כאלה. בסדר? וככה, בגדול, מאוד בגדול, או אם כן, אז ככה, בגדול, המטרה היא כזו, בהינתן פונקציה רציונלית, לפרק אותה לסכום של פונקציות רציונליות, שבמכנה של כל אחת מהן יש גורם אי פריק כזה ממעלה ראשונה או שנייה, ולחשב לכל אחת מהן אינטגרל בנפרד, מה שאמור להיות אפשרי. בפועל, עכשיו נתחיל להיכנס לקרביים של זה. בפועל יש שלושה דברים שצריך לעשות וכל אחד מהם יכול לקחת זמן. כלומר כתרגיל זה יכול לקחת תרגיל שלוקח זמן. כמובן בזמן אמת עובדים, אי אפשר שכל מבחן יהיה אינטגרל אחד של פונקציה רציונלית, אז חלק מהדברים נחסכים מכם, אבל ככה שנראה את התהליך, או לפחות תוך כדי שנציג אותו, נוכל להגיד מה לפעמים לא צריך לעשות, מה לפעמים נאלצים ואין ברירה לעשות. התהליך עצמו בגדול בנוי משלושה שלבים. תודה. אז את התהליך, תהליך שעלול להיות לא קצר, מתחלק לשלושה שלבים. ולשלבים, זה בסדר הזה, לא חלקים, לא חשבה לנו. בקצרה, משום כותרות להסביר מה אנחנו עושים בכותרות האלו, זה חילוק פולינומים, פירוק לשברים חלקיים, וחישוב או אינטגרציה של אותם שברים חלקיים שמצאנו. עכשיו אני אסביר על הדברים האלו, שוב רב הנסתר על הנגלה בשלב הזה, אבל לאט לאט אני מקווה שלא עד כדי כך לאט ונספיק את זה במה שיש לנו עד סוף השיעור, נוכל לראות את התמונה הכוללת. חילוק פולינומים. מהו חילוק פולינומים? צריך לראות את זה בקורס אחר. בינפי לא... לא תחנו לעשות את זה, אבל לא בליניארי, לא משנה, אנחנו נציג את זה כמו שצריך. בגדול הרעיון הוא כזה, אם בפונקציה הרציונלית, המעלה של המונה לא קטנה יותר, גם אם היא שווה זה לא טוב לי, לא קטנה יותר מהמעלה של המכנה, אנחנו מבצעים חילוק פולינומים כדי
לקבל שבר שבו המעלה של המונה קטנה יותר. אם מלכתחילה המעלה של המונה קטנה יותר, מצוין, נתחיל לשלב הבא. אפשר להתחיל מהשלב השני של פירוק לשברים חלקיים. אז אנחנו עושים חילוק פולינומים. אני ארשום דוגמה, ניתן יעבוד. אז למשל, בואו נעשה x בחמישית ועוד 3x ברביעית מינוס 2x בריבוע ועוד 1, סתם זה מספרים, בסדר? חלקי x בריבוע ועוד x ועוד 6. איך עושים חילוק פולינומים? בגדול, ופעם גם די בקטן, כמו חילוק ארוך כזה של הבית ספר, עם הזווית הישרה. אשתא כיתה ג', ובזווית כיתה ג', דרך אגב, לומדים את זה לראשונה. אז משהו מאוד דומה, אני ארשום באריכות, זה יצא עילג, אבל זה דוגמה, ואני אראה איך זה בא לידי ביטוי. איך אנחנו עושים את ההליך הזה בפועל? פשוט זה כמו באמת החילוק של הבית ספר. חילוק פולינומים. בואו נרד פה עוד שורה. מתבצע באופן מאוד דומה לאופן שבו מתבצע חילוק ארוך בבית הספר. אפשר אפילו להשתמש גם ב... אפילו נשתמש באותו סימון. אז עובדים לפי השלבים הבאים עד שאי אפשר לחלק יותר. מהם השלבים? דבר ראשון, מחלקים חזקה גבוהה וחזקה גבוהה את מה שיצא, מכפילים בפולינום שמחלקים בו, ג' את מה שיצא מחסרים מהפולינום שמחלקים אותו, וחוזר חלילה. טוב, זה מקסים, אבל מה זה? זה תיאור כללי. מה חסר לנו? בשביל מה? עכשיו להבין. לא כזה פשוט. בשביל לנסות להתחיל לקוות להבין. צריך לראות דוגמה. אז תמיד במתמטיקה? בסוף, איכשהו. מצליחים? אז בואו נעשה את הדוגמה שלנו. ניקח את זאתי, צריך לזכור אותה בראש. קרוח הלבן רגע. אני ממש רוצה את זה כמו בסימון של הבית ספר, בסדר? x בחמישית ועוד... מה שלא היה שם, בסדר? x בחמישית ועוד 3x ברביעית מינוס 2x בריבוע ועוד 1. זה בשחור, חבל. טוב שלנו. מחלק אותו ב... מי זה? x בריבוע ועוד x ועוד 6. אני עושה לוח לבן, אני משתף כאילו מסך כזה, אני משתמש במסך, זה להקריא את המסך שלי. אתם רואים כמה שיט יש מסביב בזום? זה מפריע לי לסרטט. אוקיי, אז בואו נעשה מה שאמרתי. נעשה את זה עם כחול. מחלק, בשלב הראשון של כל איטרציה, חזקה גבוהה בחזקה גבוהה. x בחמישית חלקי x בריבוע, כמה זה? x בשלישית, סבבה. אוקיי, רושם x בשלישית. עכשיו, מה שיצא לי מכפיל בפולינום שאני מחלק בו. כלומר, מכפיל ב-x בריבוע הזה. מכפיל ב-x בריבוע הזה, מה אני מקבל? x בחמישית ועוד x ברביעית ועוד 6x בשלישית. סבבה? סבבה. מה שיצא, אני... אני מחסר מהפולינום שאני מחלק אותו ומקבל את השלב הבא. כמו שאני לא משקר, רוצה כאן 2x ברביעית מינוס 6x בשלישית מינוס 2x בריבוע פלוס 1. טוב, חוזר חלילה, אני עדיין יכול לחלק חזקה גבוהה בחזקה גבוהה. אז 2x ברביעית ב-x בריבוע, מה אני מקבל?
שני x בריבוע, עכשיו תראו שאני באמת רושם דברים נכון ולא משקר, אתם עושים את זה בינתיים באופן מוצלח. מכפיל את מה שיצא לי, שני x בריבוע, שימו לזה כל שלב בנפרד, שני x בריבוע במה שחילקתי בו, בכל הזוועתון הזה, אז זה נהיה שני x בריבוע כפול x בריבוע, זה... איך נקרא? רשום מיקרוחן. עצבן זה. שני x ברביעית, שני x בריבוע כפול x זה שני x בשלישית, שני x בריבוע זה 12x בריבוע, מחסר, ומקבל את השלב הבא. תראו שאני לא משקר, זה מינוס 8x בשלישית, מינוס 14x בריבוע, ועוד אחת. טוב, x בשלישית עדיין מתחלק ב-x בריבוע. בוא נחלק. יוצא לנו פה מינוס 8x, מכפיל חזרה, במה שחילקתי בו, אז זה מינוס 8x בשלישית, מינוס 8x בריבוע, מינוס 48x, מחסר, ומקבל את השלב הבא. תראו שאני עושה את זה נכון, מינוס 6x בריבוע, פלוס 48x, פלוס 1. עדיין מתחלק, אנחנו רואים שזה יהיה השלב האחרון, חלאס כמה אפשר. מינוס 6x בריבוע, חלקי x בריבוע, זה מינוס 6. מינוס 6, מכפיל. בואו אולי נעשה את זה איזשהו מקום שבו יש יותר מקום. מכפיל, ועכשיו אני ארשום את הדברים, יש לנו... מינוס 6x בריבוע, מינוס, לא, פלוס 48x ועוד 1, מינוס, מה הפולינום שיצא, בואו נחזור לצבע האדום הזה של האפקטים, מינוס 6 כפול x בריבוע, זה מינוס 6x, זה נורמלי, מינוס 6x בריבוע, מינוס 6x, מינוס 36, וכשמחסרים, יוצא כאן 54x, ועוד 37. זהו. 54x כבר לא מתחלק ב-x בריבוע. כבר לא ניתן לי מספר שמתחלק. כן, לא מתחלק יותר במה שאני רוצה. אז פה בעצם סגרתי את הפינה. פה, אם שנייה אני אשמור את זה, אז נדליק את זה גם אם אתם רוצים ב-x. קיבלתי את מה שיוצא החוצה כשאני מחלק, זה הכחול. ועוד השארית, מה שנשאר מסכן עם המכנה, שזה... מה שבשחור. בואו שנייה, לא, צריך לשחרר את זה גם הקטן, מישהו יצפה ויראה את זה, צריך לחזור ביחד עם הזום לשם. שפה, נות, עיין. נשמור לי את זה פה? לא, מה פתאום זה בזום. זה מאוד קשה. אני עושה 11 ו-7 על צילום המסך של הלוח הלבן. זה לא יחזיב אותי. אנחנו בעצם מקבלים... קיבלנו את המשחק הבא. שימו לב, לא קשור בשום צורה לאינטגרלים, מה שעשינו פה. כן. אבל זה חלק הכי מהחישוב של האינטגרל. אנחנו נאלצים ללמוד את זה פה. לא היה באמת איזשהו מקום עד עכשיו בקורס אחר, או שזה יצוץ, אז... כדור הזה יתגלגל לפתחנו, זה יעשה החוצה, x בשלישית ועוד 2x בריבוע, מינוס 8x מינוס 6, ועוד, טוב, מה נשאר במכנה? 54x ועוד 37. היי. בוודאי. להגיע למה? מה? נו? זה לא ABCD, זה עוד לפני. זה לא להגיע ל-ABCD? לא, זה החילוק פולינומים. זה השלב הראשון מבין שלושה. ABCD, ככל שאני עולה... מדמיין מה זה, זה השלב השני. מה שרציתי להגיד פה, כמו שאנחנו רואים פה הרבה בקורס הזה, בפחות בארצות הראשונות,
מי שלא בטוח, אז יכול לעשות מכנה משותף ולסדר ולראות שמקבלים את זה. כן, אני אשמח לעדכון, שזה אכן כך, אבל הטכניקה באמת, שאולי זה יותר מדי ישן כדי אפילו להזכיר נשכחות, זה לא היה בכיתה י"א, זה בכיתה ג', בלי הגזמה, תינוק ארוך, זה כיתה ג', של חוברות קטנות כאלה חמודות עם חיפושיות, זה כיתה ג', זה אותו רעיון, זה אותו מגעיל כמובן, אבל זה באמת אין פה חידוש. עכשיו מה? תזכור שהמטרה היא בגדול לחשב אינטגרל, לאו דווקא לזה שבתכלת, כן, הוא די מגעיל, אבל שיהיה. לכל אלה אני מחשב אינטגרל כך. עכשיו השאלה היא מה אנחנו עושים עם שבר כזה. שבר שבו המעלה באמת של המכנה גבוהה יותר מזו של המונה. זה השלב השני. שלב השני יש את הפירוק לשברים חלקיים. אחרי שהגענו למצב שבו המעלה של המונה נמוכה יותר, או מעלה של המכנה גבוהה יותר, מה שאומר לכם? אנחנו צריכים, כן, תודה רבה. אנחנו צריכים להציג את המכנה כמכפלה של פולינומים אי-פריקים. למשל, אני חושב שהפולינום הזה כבר בעצמו אי-פריק, כי אין לו שורש. אבל כבר אני אתייחס לזה. סתם שהדוגמה הפשוטה, משהו פשוט, אפילו x בריבוע, אם הייתי עושה ועוד x מינוס 6, אז אתם יודעים שזה x ועוד 3 כפול x פחות 2. עכשיו, פולינום ממעלה ראשונה הוא תמיד אי פריק. ופולינום מעלה שנייה, כמו x בריבוע ועוד x ועוד 6, או x בריבוע ועוד 1 שכבר ראינו, הוא אי פריק אם ורק אם אין לו שורשים. אין לו שורש. אפשר לפתור את זה. מה קורה אבל עם מעלות גבוהות יותר? אז פה יש משפט, והוא לא מובן מאליו בכלל, זה לא שייך לקורס הזה, אבל רצו לומר אותו כדי שאני אוכל להתקדם. אז מסתבר, זה לא משפט מובן מאליו, שכל פולינום ממעלה יותר גבוהה משתיים הוא פריק. כלומר, כל פולינום ממעלה גבוהה משתיים אפשר להציג כמכפלה של פולינומים מפריקים ממעלה 1 או 2. א', המשפט עצמו לא מובן מאליו, לא יודע. מילא פולינום ממעלה אי זוגית, נגיד x בחמישית, אז אפשר כאן משחק של זה של ערך הביניים. לכו מספיק שמאלה זה מינוס, מספיק ימינה הוא פלוס, ואתה שובר באפס, יש לו שורש, הוא פריק, אבל זה נכון לכל פולינום. ולא מובן מאליו, כן, ברמה הטכנית, אין דרך טובה לפרק פולינום. חייפנו לפחות, בסדר? לגורמיו האי פריקים בזמן סביר. פסיק נקודה, זה משהו אפשרי בזמן סביר, או תנסו מתישהו בשירותו או משהו בראש כזה, למשל לפרק את x בריבוע ועוד 1, x ברביעית, סליחה, ועוד 1 למכפלה של גורמים אי פריקים ממעלה 1 או 2. אם יש לי גורם מעלה 1, זה אומר שיש לי שורש, כן, כמו פה. ומעלה 1, מה ש2 מאפס אותו, אז הוא שורש של הפולינום, איזה יופי. לפולינום הזה אין שורש, אין לזה פתרון, שזה שווה 0. אז אתם יודעים שזה אמור להתפרק לשני גורמים ממעלה שנייה. אבל מה בדיוק? x בריבוע ועוד מה ועוד מה, כפול x בריבוע ועוד מה ועוד מה. אני אכפיל זה בזה כדי לקבל x ברביעית ועוד 1. לא מובן מאליו. אני גם אומר שזה לא משהו מטורלל, אם אתם רוצים לעשות את זה בצבע אחר, צבע טיל, אפקטים אפקטים, אתם יודעים מה אתם אמורים לקבל, כמו שכבר אמרנו, אתם יכולים פשוט יזום למצוא את זה. אפשר לרשום x ברביעית ועוד 1 שווה
נעשה סוגריים שרואים, x בריבוע ועוד אנא עארף מה, lx ועוד b כפול x בריבוע ועוד cx ועוד d, לא יודע, אפתח סוגריים ולראות איזה a, b, c ו-d יעשו את העבודה. זה מאוד קשור למה שכבר נציג, אז משל עצמי לרשום את זה כרגע בצבע טיל. אבל זה לא מובן מאליו, באופן כללי, לקחת פולינום, מעלה חמישית, אנא עארף, ולפרק אותו, זה לא מובן מאליו. מעלה שנייה זה שורשים של שבעה ריבועית, זה צריכים לדעת לעשות. אבל, מן הסתם תגלו תרגילים, מעלה שלישית, אפילו רביעית, אפילו יותר מזה. אבל בכולם, הפירוק של הפולינום למכפלה של גורמים כאלו, לא יהיה האישו המרכזי. אולי צריך טיפה לסקש שם זהות של משוואה ריבועית או משהו, אבל לא הרבה מעבר. אבל צריך לעשות את זה. בסדר? אחרי שאנחנו עושים את זה, מפרקים את הפולינום שלנו, מציגים את הפולינום כמכפלה של גורמים עם פריקים, אנחנו יכולים לנסות להתקדם אל השלב האחרון. בשלב האחרון אנחנו רוצים שיהיה לנו בכל שבר גורם אחד, כמו שאמרנו. יש לי x, זה לאן? x בריבוע זה r קטן. השאלה איך גורמים לזה לקרות. איך את השבר הזה, שיש לו גם x ועוד 3 וגם x פחות 2 במכנה, הופכים לסכום של שני שברים. שבר שבו יש לי x ועוד 3 ושבר שבו יש לי x פחות 2. זה מה שנקרא שברים חלקיים. זה שבר שהוא רק חלק מהמכנה המקורי. לא, פה אמרתי כן, פה זה לא פרק בכלל. זה כבר הגורם היפריק, פה כבר כאילו לא צריך את השלב הזה. עוברים לשלב השלישי. עוד לא הגענו אליו, כי אנחנו באמצע השלב השני עדיין. ואני רוצה לזכן דוגמה, מסתם שדבר על השלב הזה. אז אחרי שפירקנו את המכנה, אחרי שהצגנו את המכנה, כמכפלה של גורמים אי פריקים, למשל, סתם, אני אקח משהו למעלה, נגיד ה-X בשלישית הזה, איפה הוא? זה, סבבה? נראה שאני לוקח אותו, יש לי דוגמה לאיך אני מפרק דברים. משהו שיהיה למעלה במעלה קטנה יותר, נגיד x. x ראשית ועוד 1, אנחנו יודעים שזה x חלקי הדבר הזה, כי x בשלישית ועוד 1 מתפרק למכפלת גורמים פריקים באופן הבא. אנחנו רוצים לצייר אותו סכום של שברים שנקראים שברים חלקיים, partial fraction. שבר שבו בכל שבר מופיע אחד מהגורמים האיפריקים שבמכנה, ושוב, כבר מתקרבים לאינטגרלים, אך אנחנו מתקרבים לשברים שאנו יודעים לחשב להם אינטגרלים. כמו שאמרנו מקודם, ארק טנגנס ואלן. אז זה, שוב, זה רק הצד השני מתוך שלושה. יש מה לעשות גם בצד השלישי, זה לא רק לרשום לן וארק טנגנס ובשל. עוד מעט כבר נגיע אליו. איך אנחנו עושים את זה? אז איך עושים את זה? אז ככה. בואו נחלק לשני דברים. דבר ראשון, אם יש לנו פה גם שורה אולי? אנחנו מחפשים בעצם מה יהיה במונה, נכון? מונה של כל שבע. בגדול, במונה של כל שבר, נשים ביטוי ממעלה אחת פחות מזו של המכנה. ביתר פירוט, פרט זה יותר, אם במכנה יש גורם ממעלה ראשונה, אנחנו נשים במונה קבוע, ואם במכנה יש גורם ממעלה שנייה, אני אדגיש פה גורם איפריק, תכף לא אני מדגיש פה, אז ברור, גרנו כבר לשש בו הכל זה איפריק, אבל לא שומע את זה עדיין. יש גורם איפריק. ממעלה שנייה אנחנו נשים מונה. משהו פולינום ממעלה ראשונה. כלומר, קבוע כפול x
ועוד קבוע. אם יש תנאי T אז קבוע כפול T ועוד קבוע. למשל, בדוגמה שלנו, כרגע יתנו לי ללמוד מקסים, אפשר לראות את זה. בדוגמה שלנו, את השבר הזה, הייתי רוצה להפוך לשני שברים. ביתר דיוק לסכום של שני שברים. אחד שיש לו x ועוד 1, והשני שיש לו x בריבוע מינוס x ועוד 1. דרך אגב, אם זה לא היה ברור, אז אפשר לבדוק של x בריבוע פחות 1 ועוד... x בריבוע פחות x ועוד 1. אין שורשים, אז הוא אשכרה ייפריק. פה, x ועוד 1 זה מעלה ראשונה. הייתי רוצה שיהיה פה איזשהו משהו קבוע, אני לא יודע מי, סך הכל באיזה אות, נהוג לקרוא לזה אותיות גדולות משום, ככה לימדו אותי קטן, אפשר לסמן את זה באותיות, איזה אותיות שרוצים. ולמעלה, אם יש לי למטה משהו במעלה השנייה, אז למעלה משהו במעלה ראשונה. כמו שאמרתי, משהו כפול x ועוד משהו, נגיד bx ועוד c. היינו רוצים למצוא a, b ו-c שיעשו את זה. ואז באמת היינו כבר מוכנים לשלב הבא. אשכרה יש לי כבר פולינום, בכל מכנה, פולינום בודד, אי פריק. צד שמאל, אני אומר לכם, תעשו לזה אינטגרל, זה כבר השאר לנו. זה כבר השאר, רואים מה אמור לצאת. פה זה טיפה יותר טריקי, זה רק טנגנס, לא, אבל איך? אנחנו גם לזה נגיע, שוב, זה השלב השלישי. יש פה הרבה מה לעשות בכל התהליך. אבל אנחנו עדיין בשלב השני. איך מוצאים את ה-A, B ו-C האלה? שוב, אולי באמת כבר נאמר בתרגול באיזשהו כזה או אחר, למרות שזה יותר הספק ממה שחשבתי שהוא הספיק לפחות לפני תרגול שלו. איך אני אמצא את A, B ו-C? איך הייתם מוצאים אותם פה נגיד? זהו, זה שוויון שמות זה לנו מוכר. אני יודע להשוות בין פולינומים. זה נהוג עוד מהקורס בלינארית אחד, שפולינום נהיה איזשהו אובייקט לדיון, מרחב פולינומים וזה. ודאי שני פולינומים שווים, יש להם אותם מקדמים. היה לי המקדם של x ברביעית, מקדם של x ברביעית, אז אני יכול להשוות ולהציף. אני יכול להשוות מקדמים. מקדם של x ברביעית, מה המקדם של x ברביעית? אבל יותר טוב, נראה לי מה שאתם התכוונתם. שמעתי את המילה להציף פה, מישהו השחיל. אם אני מדבר על פולינומים, הם גם פונקציות. אבל פונקציות למדתי בבדידה. עקף רצח, תרגול על הפנים היה, אבל היה עקף רצח. הפונקציות מתי הן שוות זו לזו? יש להם אותו תחום ואותו טווח, זה הכל בלתי שזה R, נכון, זה לא משנה. אבל לא משנה מה בציבים, מקבלים אותו דבר. וזה תכלס נכון גם לפונקציות שלא פולינומים. הרבה יותר נחמד לעשות פה מכנה משותף, שיהיה פולינום ולא מה שמכנה, ואז להציב מה שבא לי. אבל אני באמת יכול להציב מה שבא לי, איזה X אתם רוצים, איזה X אתם רוצים, כל X ממשי, זה בסדר. גם ירוקם כאילו אמור לעבוד, אבל אין סיבה שנעשה את זה. אפשר להציב X ממשי, ולקבל משוואה. שלושה נעלמים, כמה שעות אני צריך? כנראה שלוש. אז אני אציב שלושה איקסים ואקבל שלוש שמות על A, B, B, C, ותוכם נמצא אותם. אז כן, אז לא מזיק לעשות מחנה משותף, או נעשה את זה ביתר דיוק, לא מזיק לכפול במחנה. תזכרו שאלו גורמים של זה, אז כשאני כופל, צד שמאל נשאר מסכן, כפי שהוא, או לא מסכן, בלי שינויים. A כפול ה-X בריבוע מינוס CX פלאס 1, פלאס BX ועוד C, כפול ה-x ועוד 1. עכשיו מדובר על שוויון בין פונקציות. יכולים להציב איזה x שנרצה. אלו x'ים שנרצה כזה ברבים. כן, כן. כפלתי, זהו. אין את התחום הגדרה. אין לו איקסים שנרצה, ולקבל פסוק אמת. אז אנו זקוקים לשלוש משוואות בשביל למצוא שלושה נעלמים, ולכן נציב שלושה ערכים של X לבחירתנו. כמובן, כדאי שבחירתנו תהיה יחסית מושכלת, כן? אני אציב E, פאי ושורש 2. זה לגיטימי. זה שלוש משוואות שאפשר לפתור, זה שלוש לינאריות, כן? זה לא משוואות מאוד קשות. אבל למה?
מינוס אחד, באנקר ברקר, משהו מאפס, אחד גורמים, ברדור ברור שאני אציב אותו. אני אציב בחדווה מינוס אחד. זה לא מתאפס אף פעם, יימח שמו, כי הוא לי פריק. הייתי מציב אחרי מינוס אחד אפס, לפחות מאפס את ה-B. ואז יאללה, מצאתי כבר את A, מציב כבר את B ל-C, נציב איזה X שווה 1 או משהו שקל להציב. זה נמצא את B, אז בואו נציב, למשל, כאילו זה כבר שבחרנו, X שווה מינוס 1, אני ברשותכם מציב ישר, אם אני טועה אז ברשותכם תקנו אותי, מה שאתם עושים יותר בפעם אחת. מינוס 1 פה נותן לי 3, וכאן כל ה... 0, אז A שווה... מינוס שליש. פתאום A שווה? אמרתי פה A. מינוס שליש, אוקיי, סבבה. בואו נציב למשל X שווה 0. שוב, תציבו משהו שיאפס כמה שיותר דברים. אם גורם כולו לא מתאפס כי הוא פריק, אז לפחות שהחלק יתאפס. נציב X שווה 0, יהיה לי רשום 0 שווה. A כבר מצאנו שהוא מינוס שליש. תציב פה 0, קבל 1, נכון? שאני לא שקר. ועוד, טוב, C כפול 1. כי זה, כל זה יתאפס. כמו שקט. לא סימן טוב, אני לא סליחה. שוב, כל מספר שאתה מציב זה היה סבבה. השאלה אם אתה קורא 3 משוואות שבכל אחד מהם מופיעים 3 הנעלמים. אם יש 4 זה 4 עם 4. או משוואה שבה יש לפחות חלק מהם, אז יותר קל. אז C יוצא שליש. C יוצא שליש. ואחרון חביב, אין פה משהו טוב מיוחד. בואו נציב, למשל, X שווה 1. פה אני אומר שוב, זה לא שהוא... נותן לי משהו שמתאפס או זה, אבל הוא כנראה עדיף על כל x אחר כבר בשלב הזה. 1 שווה, a זה מינוס שליש. אם מציבים 1 בפולינום הוא גם מקבלים 1. אז שליש, מינוס שליש כפול 1. ועוד, b כפול 1 זה b, מציב פה, כן? b כפול 1 זה b, ועוד c, מה יצא c? שליש. כפול x ועוד 1, שזה 1 ועוד 1. יעני מינוס שליש ועוד שני בי ועוד ברח לי פה הסוגר ועוד שני שליש. כמו שאני לא ממציא, אז יש כאן ועוד שליש. כשאני אעביר את השליש הזה אגף, יהיה לי שני שליש שווה שני בי. יעני גם בי צריך להיות שליש. סליחה שאני לא ממציא פה כלום, וכך קיבלנו את הפירוק של אותו אדון שבר. כן. לא יודע. בסדר? אני מקווה, יש לנו עכשיו קורה. בשלב התקווה שזה בסדר. בוודאות המתמטית זנחתי, ברגע שהתחלתי פה לסרק את העתק הזה כזה. אנחנו נשים לב את זה, זה פעם, נדור את עצמנו, נסתכל אחורה, למרות שמספרים נראים הגיוניים. אז אלה A, B ו-C, בהנחה שלא שיקרתי. ועכשיו, כל אחד מהשברים האלו, מה שקורא לו שבר חלקי, במכנה שלו, יש גורם אי פריק אחד. תשימו לב, אנחנו עדיין לא בשלב שלא יותר מזה, זה גם משום הראשון לי פה אחד, כי אני רוצה גם להעיר משהו בשתיים. רק אז נוכל לעבור לשלב שבו מחשבים את האינטגרלים. כבר פה אני חוזר על הספוילר. האינטגרל של זה, פה החץ שלי, קורסר, זה לן. אז מינוס לי שוב החוצה, בסדר? אז זה יותר בשרי. אבל גם איתו נדע להתמודד. תרגיל שמאוד קשה להכניע. תרגיל שמאוד קשה להכניע אותם. מתעקשים שוב ושוב עד הסוף כאילו. למה אתה לא מת? כאילו את הבוס הזה משחקי מחשב? למה אתה לא מת? הם נראה יותר חלשים אבל. מפסידים לנו כל פעם? בסוף בסוף, אנחנו מנצחים, ויש בזה איזשהו סיפוק מסוים. בסדר, אני אישית, בדבר אני רוצה להגיד את זה, אהבתי, אני עדיין אוהב,
את התרגילים האלה, את המשימות האלה, כמו בשלב שני בקריירה המתמטית, אתה לא עושה תרגילים כל כך, שכן, בואו, אני אקח אותו ונגזור אותו ונשווה אותו לאפס, ונשווה אותו שוב לאפס, זה ייקח 4 דפים, אבל אנחנו יודעים בכל שלב מה אני רוצה לעשות, ואני לא צריך לחשוב כמעט בכלל. אז גם פה, אנחנו עכשיו מציגים את זה פעם ראשונה, או חצי פעם ראשונה, אולי חלק מזה גם נאמר בתרגול. כמה אותיות, מה עכשיו, נעבור תואר וזה. אבל זה לא יוצא מהגדר הטכני. זה בסדר, תכלס, אם אנחנו עשינו 4 תרגילים כאלה, ואז יש לנו תרגיל כזה לפתור, זה לא יותר ארוך מחקירת פונקציה של הבית ספר. יכולים להיות, כן. זה המקום לעניין, כמו שאמרתי גם מקודם, אפשר שהתרגיל הזה יהיה שעתיים. זאת אומרת, מבחינת 3 שעות או משהו כזה, תרגיל אחד שעתיים. אז הרבה יש שם דברים סבירים, נגיד יש 3 אותיות ולא 5. מלכתחילה הפולינום יהיה כבר עם מעלה נמוכה יותר, צריך לחלק אותו, בסדר? או באמת 2 שברים, לפחות אחד מהם זה לאן, שהוא אינטגרל מיידי. זה משהו שכאילו מפשט טיפה את התהליך ולא באמת מלאה אותנו בכל שלב מחדש. אבל תיאורטית התהליך, אנחנו צריכים לדעת, מכירים אותו ואפשר להתמודד עכשיו עם 20 אותיות. השאלות מה שאמרתי עד לפה? אני רוצה להגיד ב-2, מה לא מספיק מה שאמרתי פה. ב-2 אני רוצה להאיר את הזרקור על הסיטואציה הבאה. ב-2, מה קורה אם הגורם האי פריק, כן, אותו גורם אי פריק, גרום, אותו גורם אי פריק מופיע בחזקה גבוהה. למשל, נניח שרוצה לפרק את השבר הבא. כבר לפעמים יש במכנה, במונה, סליחה, שיהיה 1. x פחות 2, x פחות 4 בשלישית, ופה נגיד יש לי x בריבוע ועוד 1 בריבוע. כן, כן, אני כבר רואה, פה זה פשוט דרך קצרה לרשום את זה, זה x פחות 4 כפול x פחות 4 כפול x פחות 4. השאלה היא לאיזו שברים אני אפרק אותו. האם באמת אני אצטרך לפרק אותו לשלושה שברים שיש להם המכנה x פחות 4, אז כאילו לי פשוט שבר עם x פחות 4 ושבר עם x בריבוע עוד 1, או שזה נשמע לי קצת לא הגיוני, כי המעלות פה בסך הכל הם 7 או משהו כזה. אז באמת איך אני מפרק את זה בסיטואציה הזאת? בגדול, הייתי אומר לכם וואלה, כי יש פה אחד ממעלה שלישית, נכון? למטה. x פחות 4 בשלישית, ויש לי אחד ממעלה רביעית, כי זה x בריבוע. ועוד 1 בריבוע, אז פה הייתי מצפה למשהו במעלה שנייה, כי למטה יש מעלה שלישית, נכון? אתה חושב משהו כזה, כאילו. ופה, אם למטה בסך הכל המעלה היא 4, שלמעלה יהיה 3. אותו שטנץ, מעלה אחת פחות, במונה. איזה נגמרות כבר אותיות בזה, נכון? משהו כפול x בשלישית, משהו כפול x בריבוע, משהו כפול x, וכמובן, משהו קבוע, straight g, או... תאורטית אני יכול לעשות דבר כזה, אבל אני יודע שאני לא סתם רוצה לפרק של מחליקים, אני רוצה לפרק כדי שאני אוכל לחשב להם אינטגרל. והאינטגרל בשלב הזה הוא לא יותר חשיב מהאינטגרל הזה, פחות בעיניי. אז מה אנחנו עושים בפועל? אנחנו לא עושים את זה. מה שאנחנו עושים, אני אוהב לקרוא לזה, אנחנו רצים על החזקות, בסדר? אנחנו רצים על החזקות של כל גורם, כמובן שזה תיאור כללי, כבר נראה דוגמה, נבין מה התכוונתי, של כל גורם, ובכל, כל חזקה מקבלת שבר, כל חזקה, כל, נוואי, כל חזקה מקבלת שבר משלה, פסיק נקודה, במונה של כל שבר, שמים מה שמתאים לגורם האי פריק עצמו, לא משנה מה החזקה שלו. מה החזקה שלו באותו שבר. למשל, בדוגמה שלנו, כמו שמישהו אמר פה מקודם, אני באמת אצפה לקבל פה 5 שברים. זאת מדוע? אצפה כבר 5 שברים? זאת חזקה 3. אז אני ארוץ על החזקות, יהיה לי את החזקה הראשונה, אני לא אחד, סתם כאילו, כבר נראה מה יש לי, מה יש לי במונה, כן? ואת החזקה השנייה, ואת החזקה השלישית.
הוא מופיע בחזקת 2, יהיו לו שני שברים, אחד לחזקה הראשונה ואחד לחזקה השנייה. לא צריך פה סוגריים באמת, כי זה בלי חזקה, פשוט זה כמו שהם יצאו, וזה גם צריך סוגריים, כי זה כן עם חזקה. ככה. עכשיו, מה אני שם במונה? את מה שמתאים לזה שמתחת. כלומר, אם הוא במעלה ראשונה, אני שם לו קבוע. לא אכפת לי שהחזקה שלו עכשיו בפועל היא 3 או 20 או 90. הגורם הוא זה שקובע. המעלה של הגורם עצמו, האדון יפריק, היא 1, אני שם לו קבוע. אז רגע. פה אני... מעלה שנייה, אני שם לו מעלה ראשונה, אז dx ו-e. כי אז פשוט שבר אחד עם x מינוס 4 למעלה. נכון, אם יש לי בשברים אותו מכנה, אני יכול לחבר אותם. אבל זה שבר עם x פחות 4 בשלישית, זה לא שבר עם x פחות 4. מה היתרון בלהציג את השברים ככה? שוב, תזכרו מה אנחנו רוצים לעשות. להגיע אל השלב הבא, שבו אני יכול לחשב להם אינטגרלים. וזה המקום לתאר אותה. אני עכשיו לא, אני עכשיו לא לפתור עכשיו שבע משוואות, למצוא שבאותיות, זה גם לא יקרה. מקסימום מבחן הארבע ומשהו יחסי מהר לפתור. אבל, כפי שכבר תראו, כשהשברים מפורקים ככה, אנחנו יודעים לחשב את האינטגרל שלהם. כשהשברים, למה שנעשה זאת דווקא כך? מכיוון שאת האינטגרלים, או כיוון שלשברים כאלו, אנחנו יודעים לחשב או לבצע אינטגרציה. ובאתי לשלב הבא בעצם, כאילו האחרון, האינטגרציה של שברים חלקיים. לכל התהליך הזה של אינטגרציה של פונקציה רציונלית, יש כאלה שנוהגים לקרוא אינטגרציה באמצעות שברים חלקיים. אז הרבה יותר מזה, אני קודם כל חלק פולינומי אם צריך, לפרק לשברים חלקיים, ואז ביצוע האינטגרציה לשברים החלקיים הוא גם לא מובן מאליו. שזה מה שאני רוצה להספיק להציג היום, אני חושב שאנחנו נספיק להציג היום, ברבע שעה שעוד נותרה. יש לי פה, אם ככה, אני חושב על זה במובן שבו אני רוצה לחשוב על זה, אמר לכם אותו המובן, ארבעה סוגים של שברים חלקיים. יש את זה עם מעלה ראשונה, כמו x פחות 4. יש את זה עם מעלה ראשונה, אבל עם חזקה, כמו x פחות 4 בשלישית. יש את זה עם מעלה שנייה, לא פריק, כמו x בריבוע ועוד 1. ויש את זה שיש לו גם מעלה שנייה, והוא גם בחזקה גבוהה, כמו x בריבוע ועוד 1 בריבוע. ארבעה סוגים של שברים. אני גם יודע מה יהיה לכל אחד במונה. לאלה עם המעלה הראשונה יש קבוע, לאלה עם המעלה השנייה יש פונדוי מעלה ראשונה. אז יש לנו, אם כן, אפשר לומר שיש לנו ארבעה סוגים של אינטגרלים, של שברים חלקיים. סוג הראשון זה שברים מהצורה. אני רושם את זה הכי כללי שיש, בסדר? אז משהו קבוע, חלקי, משהו קבוע, משהו כזה. מעלה ראשונה. שהמכנה ממעלה ראשונה. ולמעלה יש קבוע. במצב כזה, האינטגרל הוא מיידי. האינטגרל זה a חלקי bx ועוד c, זה lan. אם אני רוצה לעשות את זה באיזה שלב או שניים, אז אני יכול להוציא a החוצה וגם b החוצה מהמכנה, ולמעלה יש 1 חלקי x פלוס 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 c חלקי b, מה יהיה? תראו כמובן שאני עושה פה נכון את ה... לא כמו שורש 10 מקודם, וזה לן. השתמשתם כבר באות c כדי לסמן איזשהו משהו בתוך האינטגרל, אז תזכרו שפורמלית גם צריך בסוף התהליך להוסיף איזשהו קבוע. זה האינטגרל, למשל, לא יודע, האינטגרל של, מה היה לנו שם? בלוזר, אחד קודם, מינוס שליש כפול x ועוד 1.
אז מינוס שליש אנחנו יוצא החוצה, ונהיה לי לאן של x ועוד 1. זה אינטגרל סביר. טוב, זכרו שצריך להוסיף פורמלית בסוף תהליך. מחברים את כל האינטגרלים שיצאו, זו התשובה הסופית, פלוס c כזה בסוף. זה סביר. גם אלה הם סבבה. כי כמו שאמרנו בפעם הקודמת, או בקורס הקודם, נגזרות, אני חושב עליהם כעל משהו בחזקת מינוס, ואז עושה את הנוסחה המתאימה. שברים מהצורה, איזשהו קבוע למעלה, ולמטה יש משהו במעלה ראשונה באיזושהי חזקת n. כשהמכנה הוא גורם אי פריק ממעלה ראשונה וחזקה גבוהה. גם במצב כזה, האינטגרל מיידי, כשהוא שוב, אולי או שתיים של אלגברה, אבל זה לא שהפונקציה דורש עכשיו הצבה או אינטגרל בחלקים או משהו כזה. האינטגרל של האדון הזה, אני כרגלנו בקודש, יכול להוציא החוצה A ו-B חלקי N, ככה עובדים חוקי חזקות, ויהיה לנו 1 חלקי x ועוד c חלקי b, כל זה בחזקת n. עכשיו אני חושב שזה כעל משהו בחזקת מינוס n, את האינטגרציה אני יודע לבצע. x גדול יצא לי, זה משתנה מקרי, זה x ועוד c חלקי b. מינוס n ועוד 1, מינוס n ועוד 1, בסדר. דבר רגיל. יש לי כאן, נעשה שבר. x ועוד c חלקי b. חזקת מינוס n ועוד 1 חלקי מינוס n ועוד 1. גם פה אני יכול לקחת כדוגמה את ה... בוא נעשה אותו, אבל שעוד יש לי x ועוד 1 בחזקת 5, סתם. כאילו בחזקת מינוס 5 זה נהיה מינוס 4, אז מינוס שליש יוצא החוצה, כפול x ועוד 1 בחזקת מינוס 5 ועוד 1 חלקי מינוס 5 ועוד 1. פשוט תמיד יש בסוף איזה פלוס. אז גם אינטגרלים כאלו, כל עוד הגורם הוא ממעלה ראשונה, בין אם הוא בחזקה גבוהה, בין אם לא, עושים דברים כבר גרועים יותר. מה שכמה ימים שאנחנו פה. A יוצאתי החוצה מהמונה, ו-B יוצאת החוצה מהמכנה. כן? אני אתחיל מהסוף, ביחס למה שנותר לנו. חשוב שנייה, 4, בסדר? את הסוג שבראש לנו הוא האחרון, C, אנחנו מוותרים עליו בקורס, מוציא אותו מהסילבוס, לא צריך לדעת לעשות את זה. יש בתרגיל הבית השני, אם אני לא טועה, שמה בסוף, כמה אחרי זה יש פתרון מצורפים. וכרגע בנרייב אני מאמין. איך לגשת לזה? זה מה שרוצה, לא ממש, יכול לחפש בגוגל וזה, אנחנו עושים את זה באופן כללי, אבל לא צריך להצביע לקורס שלנו. אינטגרלים, שברים שבהם יש גורם אי פריק ממעלה שנייה בחזקה גבוהה, שיש במכנה, לא בטוח במקום אחר, ירדנו מיקוד אם אתם רוצים. נבוטח עליהם בקורס הזה. סתם, כמו שעושים את הקודמים גם, שם את זה בתרגיל בית כבונוס, לא? טרחנו להתעכב על זה, סתם טרחה טכנית, יש פה מספיק. אני די בטוח שכן. מה שאמרתי, כן, כן, תרגיל שתיים. ושלוש, זה החלק המעניין. כי זה כן צריך לדעת לעשות, משהו כמו זה למשל. בסדר? מה עושים?
אז שלוש, שברים שבהם יש במכנה גורם אי פריק ממעלה שנייה, ובמונה יש פולינום ממעלה ראשונה, לכל היותר. אולי זה כבר קבוע, בסדר? למשל, המזרום שהיה לנו שם. תגידו או לא תגידו, נכון? סתם הסתכלתי עליו, פגרתי. ואני אעתיק אותו. ברשותכם, כמובן, כן, השליש הוא קצת מיותר, כי הוא יכול לצאת החוצה כשאני רוצה לחשב אינטגרלים, אז אני אפטר ממנו בשביל הדוגמה. אז בכל מקרה הזמן הולך ומתקצר. סבב פלוס אחד. אפשר גם סתם עם X, לא משנה. איך מחשבים אינטגרלים לדבר הזה? זה באמת המעוז האחרון. הוא יהיה קצת יותר עיקש ממה שאולי חושבים בבת ראשון, אבל גם אותו אנחנו נכניע. בזה נסיים את השיעור. אמרנו שבוע שעבר לקראת הסוף. אם אני אזהה שהמונה הוא הנגזרת של המכנה, האינטגרל זה לאן של המכנה. 2x חלקי x בריבוע ועוד 5, זה לאן של x בריבוע ועוד 5. וואלה, אם למטה יש מעלה ראשונה, שנייה, ולמעלה מעלה ראשונה, זה קרובים אחד לשני מבחינת להיות הנגזרת, המונה של המכנה. לא מה שקורה פה, אבל עם פלוס מינוס קבוע, זה מה שאנחנו עושים. אז איך מחשבים? אם כן, איך מבצעים אינטגרציה? יש דברים כאלו. אז קודם כל, דואגים לכך שבמונה תופיע הנגזרת של המכנה, ומה שיישאר חוץ מזה במונה הוא מספר קבוע. למשל במקרה שלנו, כן, בדיוק, הנגזרת של המכנה היא, או אפשר גם טיפה בסדר אחר, אבל הראינו אותו רעיון אלגברית, הנגזרת של המכנה זה 2x פחות 1, ולכן הביטוי הזה אני יכול להציג אותו בתור, באמת כמו שאמרו פה חצי כפול 2x ועוד 2 חלקי x בריבוע מינוס x ועוד 1, ואז אני רוצה שיופיע לי למעלה מינוס 1, אבל אין לי מינוס 1, יש לי ועוד 2. זה שוב טריקים שפלים באמת מהלמטה של החבית, יש לנו מאחורה של המגירה של הכבלים הטובים, יש לנו 2x פחות 1 ועוד 3, כי 2 זה מינוס 1 ועוד 3. עכשיו באמת האינטגרל של השבר השמאלי, של מחובר השמאלי, הוא לאן של המכנה. ופה, כמו שאמרתי לכם בפעם הקודמת, פורמלית עם ערך מוחלט, אבל תכלס זה גורם שוב פעם לא שלילי, זה הרי אי פריק, הוא בעיה להציג כל הזמן. אז שיהיה ככה. ואנחנו נותרים עם האדון הזה. ושוב, שימו לב שמדובר על קבועים, אז זה יכול להיפטר ממנו, אם נתייחס כאילו זה לאחד. כלומר, אינטגרל של שבר מהצורה, 1 חלקי גורם אי פריק ממעלה שנייה. אנחנו מתקרבים, אז הוא לא מוותר, מאוד עיקש, עיקש ופתלתול, אבל הוא יוכנע בסופו של דבר. אנחנו מתקרבים לאט לאט. בסדר, זו הנקודה האחרונה שנותרה. אז כמו איפה התחלנו את הנושא הזה, לא את ההרצאה, הרצאה הייתה כל מיני צבא, אבל התחלנו את הנקודה הזאת, אמרנו, אני יודע לחשב אינטגרלים ודברים כאלה. זה לן, וזה הר קטן. אז בפועל, עד שהגענו לשברים האלה, טרחנו הרבה. וגם השברים האלה בפועל גילו לנו שזה יכול להיות אולי לא לן, אלא משהו מיידי באופן דומה, אבל לא לן. והלן פתאום קצת באופן לא צפוי, נגזרת של מונה ומכנה, אבל שרנו עם זה. אמרנו, מי שמתאים לזה, זה אדון ארקטנגנס. מה הבעיה? הבעיה היא שארקטנגנס, לפחות בפן הפשוט שלו, יודע לדבר על x בריבוע ועוד 1. ופה, בדוגמה הספציפית הזאת, יש לי את המינוס x. באופן כללי, יכולתי משהו אחר, היה לנו מקודם, עכשיו x בריבוע ועוד x ועוד 6. לא נראה כמו x בריבוע ועוד 1.
באופן כללי, אני ככה אפרגן לכם זמן קצר, אני אשמח לשאול את הנוסחה הזו, להסביר איך הגענו אליו, זו הצבה יחסית פשוטה. אז באופן כללי, מי ירצה להשתמש בנוסחה הבאה? אם יש לכם את האינטגרל של 1 חלקי x ועוד a או פחות a, זה לא משנה איך מה תרשמו, בריבוע ועוד b בריבוע dx, אז כאילו מוציאים החוצה. מוציאים החוצה את ה-b הזה כדי שיהיה 1, מציבים t שווה x ועוד a חלקי b. או משהו בסגנון, שואלים סלח לי אם אני לא משקר, מקבלים 1 חלקי b ארק טנגנס של x ועוד a חלקי b. כמובן שפלוס e או משהו, בסיוח גורף וכללי, וכמובן שאפשר לגזור את זה ולוודא שהאשכרה, אנחנו מקבלים את מה שקיבלנו פה. אני הייתי עושה את התהליך הזה, למרות שאני לא משקר לכם שאני רושם את הנוסחה, אבל אני לא רוצה בזמן, אני אעשה שנייה בראש, אחלק את זה ב-b, אז יש לי x ועוד a חלקי b בריבוע, ועוד אחד, מציב t שווה x ועוד a חלקי b, אז dt זה 1 חלקי b כפול dx, אני dx וזה, כן, נראה לי בסדר. אם עשיתי דברים נכון. נראה לי שזה בסדר, ואז אנחנו צריכים להעביר את הביטוי שלנו, להעביר את המכנה שלנו לצורה הזאת. זה באמת שלב המאוד אחרון בתהליך האורס. זה קרה בית הספר השלמה לריבוע, אתם זוכרים? לא צריך משחקים כאלה מחוכמים של איך עלית על זה, אלא פשוט לא צריך להסתבך, אפשר פשוט להשוות בין זה לבין המכנה שאנו רוצים שיהיה שווה לזה. שלוש נקודות. למשל, בדוגמה שלנו, אנחנו רוצים ש-x בריבוע פחות x ועוד 1 יהיה שווה ל- x ועוד a בריבוע ועוד b בריבוע, יעני x בריבוע פלס 2ax פלס a בריבוע פלס b בריבוע. א', אפשר להציב איזה x שרוצים, כמו שאמרנו מקודם, ב', אפשר גם להשוות מקדמים, כמו שאמרנו מקודם. פה נראה לי שהשוות מקדמים היא יותר זריזה, או לפחות לא יותר איטית. אני רואה שהמקדם של x פה זה מינוס 1 ופה זה 2a, אז אנחנו חייבים להיות שווים זה לזה. המקדם של x, מי נותן לנו בשני האגפים? מינוס 1 שווה 2a, כלומר a שווה חצי, או מינוס חצי בהקשר הזה. מהמקדם החופשי, לא יש לזמן טעם, בואו שאני אסגור את הפינה הזו עד הסוף. מהמקדם החופשי בשני האגפים זה 1 לעומת a בריבוע ועוד b בריבוע, אני יודע כבר ש-a זה מינוס חצי, אז a בריבוע זה רבע. אני אסיק ש- b בריבוע זה שלושת רבעי, ופה בגלל שארק טנגנס היא פונקציה אי-זוגית, אז מינוס יכול לצאת החוצה, לא משנה אם תבחרו את השורש להיות הפלוס או המינוס, קבלו אותו, אותה תשובה. b להיות נגיד שורש 3 חלקי 2, וכך, ככה לבסוף בסוף, האינטגרל של הביטוי שרצינו לחשב פה, אוי, לא עשיתי את האינטגרל לעומת הביטוי, dx כמובן, שווה לאינטגרל של הדבר הזה, 1 חלקי x פחות חצי בריבוע, ועוד שורש 3 חלקי 2 בריבוע, אז זה סוגריים שרואים רגע, dx הופך להיות הדבר הזה. 1 חלקי b, אמרנו זה שורש 3 חלקי 2, x ועוד, זה יהיה פחות חצי,
ויש לנו פה, פעם אחת אחרונה, one less prime עם שורש 3 חלקי 2. אבל בסוף הוא נכנע. בסוף האינטגרלים האלה, מעלה של המונה תהיה קטנה יותר, והשברים יתפרקו, וכל אחד מהם, מי ייפול מהר יותר, מי ייפול לאט יותר, זה כבר עניין מה אמרנו, המעלה של הגורם בשבר, אבל סגרנו את הפינה, רק שוו בנפשכם, שזה כמובן יהיה פתיר בזמן סופי, אבל אתם מבינים, הרבה יותר מה שאנחנו רוצים לעשות פה, ואתם כבר לפני 2 דקות, לעשות אינטגרציה של אלה. יש פה משהו שאפשר לעשות, אבל לא עושים את זה בקורס שלנו. טוב, שאלות על הדברים שעשינו בשיעור הזה, חברים. אוקיי, אנחנו ממשיכים היום אחרי הצהריים, נראה את זה ב-5, יש לנו שיעור נוסף. ושם כבר נתחיל את הנושא הבא של האינטגרל המסוים. בתקווה באמת שבשיעור הזה ובשיעור הנוסף שיהיה לנו ביום מחר, ביום מחר, והייתה ביום מחר, אז...